הודעה. השיעור של הרב אריק בעשר לא יהיה על ספר דברים. יש בו חזרות בין השאר על מה שהיה לפני כן, אבל כמובן במובן אחר. שבעים פנים לתורה. ההבדל הוא, לפי הרמב"ן, שזה לקראת ארץ ישראל. זה תרגום כל התורה לארץ ישראליות. כמבואר בפסוקים הראשונים של ספר הדברים, אלה הדברים אשר דיבר משה, הואל משה באר את התורה הזאת. הוא נתן לנו פירוש, פירוש משה רבינו. הואיל משה באר את התורה הזאת. מה הפירוש של התורה? השם אלוקים דיבר אלינו וחורם לאמור, רב לכם שבט בהר הזה, תנו ושאו לכם ובואו הרי מורי, כל שכנה וערבה בהר ובשפלה, בני וכחוב הים, ארץ הקדני וכולו, ראי נתה תבנרם את הארץ, בואו רושו את הארץ. זה הביאור של כל התורה. רושו את הארץ. מתי הוא נתן את הפירוש הזה? אחרי הכותו את סיחון מלך אמורי, אשר יושב בחשבון, ותוג מלך הבשן, יושב השטרות בידרי. כלומר, זה בסדר. אנחנו יכולים, אנחנו מסוגלים. לא לדאוג. אבל יש מגדולי החסידות אמרו, ספר דברים זה ספר מוסר. במקום ללמוד ספר מוסר, אתה יכול ללמוד את הספר הזה. נכון? מה זה המוסר? המוסר מעורר את הרצון, מחזק את הרצון. מגדיל באדם את הכוח, את הקדושה וכו' וכו'. זה לא סותר. כניסה לארץ זה קשה. במדבר הכל מסודר, כניסה לארץ זה קשה. וכמובן, הדבר הראשון שהוא מדבר עליו זה חטא המרגלים. פרק א' פסוק כ"ב, ותקרבון אליי כולכם ותאמרו נשלחה אנשים לפנים ויחפרו לנו את הארץ וישיבו אותנו דבר את הדרך אשר נעלה בה ואת הערים אשר נבוא אליהם. נו ודאי. מה, סתם ככה נלך? בלי תכנון? צריך תכנון. צריך סדר. איך מגיעים לשם? רש"י, הפסוק כ"ב,
הדרך אשר נעלה בה, אין דרך שאין בה כמומית, הכמימות ותארים, תחילה לכבוש, מה כובשים קודם, באיזה דרך הולכים, צריך לתכנן, אי אפשר סתם ככה ללכת. אבל באמת, זה לא כל כך פשוט. כפי שנראה בהמשך. פרשת דברים ישיבה. כי בפסוק כ"ג כבר כתוב. ויטב הדבר בעיניי הדבר, ויטב בעיניי הדבר, ויקח מכם וכו'. מה זה בעיניי? מה משה רבינו מחליט? ריבונו של עולם מחליט. רש"י, בעיניי ולא בעיני המקום. זה לא מצא חן בעיני השם. זה לא מצא חן בעיני השם. אז מה משה רבינו הסכים? ואם בעיני משה היה טוב, למה אמרה בתוכחות? למה הוא בא בטענות? משל לאדם שאומר לחברו מוכר לי חמור חזה, אמר לו הן נותנו אתה לי לניסיון, אמר לו הן בערים ובגבעות, אמר לו הן, כיוון שראה שאין מעכבו כלום, אמר לוקח בליבו בטוח הוא זה שלם סבומום, מיד אמר לו טול מאותיך ואני מסנה מנסה מעט. הוא לא בטוח שהחמור הזה טוב. אפשר לנסות, אפשר לנסות, כן, תהיה מה שאתה רוצה, טוב, טוב. אני אנסה מוטוב. אמר משה רבינו, אף אני הודיתי לדבריכם, שמא תחזרו בכם, כשתראו שאני מעכב. ואתם לא חזרתם בכם. חשבתי, אם תבקשו מרגלים ואני אגיד כן, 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 תגיד לו לא צריך. לא חזר. כלומר, משה רבינו כבר הבין שיש להם משהו נגד. מה? נראה. הוא חשד בהם. אנחנו נראה, אין בעיה, אין בעיה, תלכו, תלכו. כן, אנחנו הולכים. צריך לדעת. למה? מה? מה יקב באדם? עשו קפה. ויקחו בידם מפרי הארץ. ויורידו אלינו. רש"י. ויאמרו, טובה הארץ אשר אלוקים נתן לנו. רש"י. מי הם שאמרו טובה? יהושע וכאלה. הם לא אמרו שהארץ טובה. קושיה. כידוע, כשיש מחלוקת בין רבנים הולכים אחרי הרוב. והם היו שניים נגד עשר. עשר ואחת אחרי הרוב. קושיה ידוע. איפה רוב הרבנים נגד הציונות? זה לא נכון, אבל נגיד. ורוב הרבנים נגד ללכת לצבא. זה לא נכון, אבל נגיד. הולכים אחרי הרוב? תירוץ. אין יותר משתיים. מי עוד מצטרף? פסוק כ"א. ראה נתן השם אלוקיך לפניך את הארץ. עלה רש כאשר דיבר השם אלוקי אבותיך לך אל תירב אל תחת. זה פסוק כ"א לפניך. כלומר הם שלוש. יהושע כלב וריבונו של עולם שאמר עלה רש. ואני אעזור לך. ומעשה
בכנס רפורמי, מזמן לא דיברנו, שהחליטו למחוק ארץ ישראל מהסידור. הם מחקו ארץ ישראל מהסידור. אחר כך הרזיר, קצת הרזיר. הסבירו מה ארץ ישראל, מה וזה, אנחנו גרמנים, אנחנו אמריקאים וזה וזה. אבל היה שם, זה כאן הרבנים הרפורמיים. שעוד למד בישיבות שלנו, אמרו לא, בחר, אי אפשר להוריד את ארץ ישראל. אמרו בסדר, נו. פה הולכים אחרי הרוב, אתה אחד, אנחנו עשרות. אמרו, אני בטוח שהקדוש ברוך הוא לא רוצה. באותו רגע ברק היכה את הבניין, ורעם אדיר זעזע אותו. נבהלו. אמרו, טוב, אז אתם שניים נגד הרוב. לא התרגשו. ואני מאמין לסיפור הזה? לא, אבל זה סיפור יפה. אומר הרמב"ן, מה זאת אומרת הם שתיים? הם שתיים פלוס ריבונו של עולם. עכשיו מתברר למפרע שכל משלוח המרגלים זה היה כדי להזיק. ותרגנו באוהליכם, ותאמרו, בשנאת השם אותנו, הוציאנו מארץ מצרים, לתת אותנו ביד האמורי לשמידנו. נכון? נכון. אתם שלושה. כל שלושתכם שונאים אותנו. ריבונו של עולם, שונא אותנו. אתם שומעים מה שהם אמרו? לא יאמן. אנשים גדולים, תלמידי חכמים, ראשי שבטים, גדולים, גדולים כמו יהושע בן נון, ככה אמרו. גם גדולים, זה יכול לקרוא. פסוק ל"ד: וישמע השם את כל דבריכם, דבריכם. לא, הוא שמע את המנגינה שלכם, לא רק את המילים. ולכן מה הפתרון? פתרון? ואומר לכם, לא תרצו ולא תראו מהם. מבינים שהבעיה פחדו. השם אלוקיכם הולך לפניכם, הוא יילחם לכם ככל אשר עשה איתכם במצרים לעיניכם, ולא ראיתם אותות ומופתים, ובמדבר אשר ראית, אשר נשאך השם אלוקיך, כאשר יישא איש אל בנו, וכל הדרך אשר הלכתם, עד בואכם במקום הזה, לא ראיתם כל הניסים במדבר, ובדבר הזה אינכם מאמינים בשם אלוקיך. אתם לא מאמינים בשם. בדבר הזה, רש"י, שהוא מבטיחכם להביאכם אל הארץ, אינכם מאמינים בו. האמינו בשם. ציצית, טלית, תפילין, שבת, כשרות. בזה אתם לא מאמינים. אתם מפחדים להיכנס לארץ ולא מאמינים שהשם יעזור לכם, ואתם חושבים שהוא רוצה להשמיד אותנו. כי הוא כועס עלינו, לא יודע על מה, לחטא הזה, לחטא הזה, לכן הוא גורר אותנו פה כדי לחסל אותנו, כי הוא שונא אותנו, כי חטאנו, לא יודע מה, וחטא העגל, וחטא הרגלים, לא יודע מה. ההולך לפניכם בדרך, לתור לכם מקום לחנותכם באש, באש לילה, לראותכם בדרך, אשר תלכו בה בענן יומם, עמוד אש, עמוד ענן. פעם המצאתי פירוש מודרני, מודרני, אקטואלי, מדעי, רלוונטי וכו'. מה עשו במדבר כל השנים? למדו תורה. מה עושים תלמידי ישיבות כל השנים בישיבה? מעשנים סיגריות. כל הישיבות החרדיות מעשנים סיגריות. אצלנו לא. פעם עישנו כולם סיגריות. יום אחד הרב ציודת על הפתק, אנא לא למצוץ
חבילות עשבים מגולגלות במקום הקדוש הזה. כולם זרקו את הסיגריות. מי שרצה לעשן, ישן בחוץ, פחות פחות, הפסיקו לעשן. כל הישיבות הציוניות הפסיקו לעשן. ישיבות תיכוניות המשיכו לעשן. כי אם אתה מעשן, אתה גבר. גבר לעשן. הוא רוצה להיות גבר, אז הוא מעשן. באים לישיבה גבוהה, לשוש, רואים שאף אחד לא מעשן שם. הם נראים גברים גם. הפסיקו לעשן. אמרתי כבר ישראל, מי שרוצה לראות גבר, לוקח חדת שיניים, מחזיק בפינה, ודבר כוח. נראה גבר. מה אתם אומרים? גבר. אז ישנו, כל עם ישראל ישן. ולכן, היה בלילה עמוד אש, וביום עמוד ענן. זה הכל, ולא, לא ניסים ונפלאות של הדתיים הפרימיטיביים. הכל מוסבר מדעית. ישנו. טוב, מילתא דבדיחותא. אם כן, עמוד אש, עמוד ענן. וישמע השם את כל דבריכם, ויקצוף וישבע לאמור. אם יראה וכו'. אם כן, יש ארבע תיאוריות על חטא המרגלים. פירוש ראשון, לא משנה, שני, שלישי, פחדו. פחדו מהאויבים, מהאימורים, מכולם. אתם לא יודעים מה זה לפחד. אבל מי שהיה בגלות 200 שנה וחטף מכות רצח, הוא פחדן. ומי שהיה בגלות קרוב ל-2000 שנה, ודאי הוא פחדן. זה כתוב בתורה. ונתתי מורך בלבבכם. הוא פרח פה, הוא פחדת מכל עלי נידף. וברחת מכל אלה נידף. הפכנו לפחדנים, כמובן. אחרי מחנות השמדה וצרות וצרות, היינו פחדנים. למה זה היינו פחדנים? ככה רואים מפה. יהושע וכלב, לא לפחד, נצליח. פחדו. זה הפירוש הפשוט, שעולה מפה. יש פירוש שני. של השפת אמת. פחדו שבארץ ישראל נתקלקל. כי ארץ ישראל מלא כנענים, מתקלקל. זה מתקלקל. במדבר, נעים, מן, לא צריך צבא, לא צריך לעבוד. כולל בני מדבר, לומדים תוירות במדבר, שם מתחל. ומה קרה? התקלקלנו. אז הם צדקו? לא, בגלל שתי סיבות. מי שמתקלקל בארץ ישראל, שמה שיפנים היה מקולקל. ועכשיו זה פורץ. בית הקדוש ברוך הוא לא יודע את זה. הוא יודע, יש חשבונות. סיבה שלישית. זלזול. תהילים קובב כבדלת. וימאסו בארץ חמדה. מתייה באיזה אדמה. מתייה באיזה קילומטרים. מתייה באדמה. אלומינוסיליקטים. אדמה. מה ההבדל? זלזול בארץ ישראל. תפילין, בית כנסת, רבי נחמן כותב, לפני שבאתי לבקר בארץ, חשבתי שהאדמה לבנה, קדושת הארץ. לא, זה האדמה חומה ככל אדמות. יש שם בתים ככל הבתים. רבי נחמן היה מאוהב ארץ ישראל. הוא עזב את ארץ ישראל. כי לא היה מה אני יכול. לא, הייתה פרוסת לחם. סכנה למות מרעב.
הרבה הוא כותב על ארץ ישראל, ארץ ישראל, ארץ ישראל. התלהבות עצומה. פחד, זלזול, פחד להתקלקל, זלזול, וימאסו. מסילת ישרים פרק י"א מסיים ספר הזוהר. כבוד. המרגלים ידעו שבמדבר הם ראשונים במלכות התורה, ובארץ ישראל יהיו שניים. יש רבני גלות, יש רבני ארץ ישראל. זה לא אותו סוג רבנים. אלה טובים, אלה טובים, אלה קדושים, אלה קדושים. זה לא אותו דבר. זה לא אותם הדיבורים, זה לא אותה מציאות, לא אותם הקשיים. רוצים לראות רב ארץ ישראל שיודע מה זה רב גלות? הנה שם. עונה למבינה. Isn't it? It's not the same thing. Completely different. מה? Completely different. Even the language. לא מדברים אותה שפה. אני לא שחשבתי על זה. זה שונה לחלוטין. זה ההפך גם. רב מארץ ישראל ילך לגלות להיות רב, יאכלו אותו בלי מלח. הרבה נימוקים. נתקלקל רוחנית, פחדו, זלזול בקדושה, חיפשו כבוד. נו, אז מה פה? מה העיקר? צריך כל ארבע. אם רק פחדו, היו מתגברים. אבל למה להתגבר? יאבדו כבוד. טוב, אבל ארץ ישראל זה מקום נפלא. לא, זה וימאסו. לא, זה מקום קדוש. התקלקלו. כלומר, הרבה פעמים אדם פועל בגלל הצטברות גורמים, אבל צריך להבחין מה הגורם העיקרי. פחדו. אומר הרמב״ם בהלכות מלכים, סוף פרק ז', מי האיש הירא ורך הלבב? כמשמעו שאין בליבו כוח לעמוד בקשרי המלחמה. למה כמשמעו? כי זה מחלוקת. רבי יוסי אומר, מפחד מעבירות שבידו. מתקלקל. אפילו נתהפכה לא רוצה התפילין. מי שיש לו עבירה שנתהפכה לא רוצה את התפילין, לא מתגייס לצה"ל, אפשר לרוקן את צה"ל. הרפורמים עשו צחוק מהרמח"ל. באו כולם לגיוס, צחוק מהנציב. עשו צחוק, באו לגיוס. מי שבנה בית, הביתה. כל החבר'ה הצעירים החזקים שבנו בית, הביתה. מי שנטע כרם, הביתה. כל החקלאים השזופים, הביתה. מי שנשא אישה, הביתה. כל החבר'ה הצעירים הביתה. מי שנתהפכה לו רצועת תפילין, הביתה. אז כל החבר'ה הלכו הביתה. נשארו איזה כמה צדיקים זקנים, כל צה"ל. אז כמובן מינו גבאי. עשר גבאי, לא? אמר הגבאי, רבי יעקב, רבי יעקב, מכבד ויריה ראשון. איזה מכבד? ביידיש, איזה מכבד? מתעשוס ביריה. מי שברב עושים אברהם יזרם יעקב יברר רב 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 י
מי שבר אבוזים, נחת איזה חבוצי הגיעו אבוזי כבוזי. אמר הנציב, נכון, ובכל זאת ניצחנו. ואני מאמין לסיפור הזה? כן. תמיד צריך להבין. אז אומר הרמב״ם, מי האיש הירא ורך הלבב כמשמעו שאין בליבו כוח לעמוד בקשרי המלחמה. אגב, איך הוא מוכיח? צריך כל דבר להוכיח. בנית הבית, תביא אישורים מהעירייה, קנה קרן לחברך לחקלאות, נשאת אישה, תביא תעודת נישואין. איך הוא מוכיח שאחר כל דבר? מביאים אותו איפה שיש רעש מלחמה, וברכיו שוטטות מים. הוא מרטיב את המכנסיים. לא נעים, אה? אבל זה סימן שהוא פחדן. מרטיב את המכנסיים. לא, אומר הרמב״ם. כן, רחב ורחב. ומאחר שיכנס בקשרי המלחמה, יישען על מקווה ישראל ומושיעו ואת שרה, וידע של ייחוד השם הוא עושה מלחמה, וישים נפשו בכפו, ולא ירא ולא יפחד ולא יחשוב לא באשתו ולא בבניו, אלא ימחה זיכרונם מליבו ויפנה מכל דבר למלחמה. וכל המתחיל לחשוב ולערער במלחמה, הוא מביא לעצמו, עובר בלא תעשה, שנאמר אל ירח לבבכם ואל יתירו ואל תחפזו ואל תרצו מפניהם, ולא עוד אלא של כל דמי ישראל תלויים בצווארו. ואם לא ניצח ולא עשה מלחמה בכל ליבו ובכל נפשו, הרי זה כמי ששפך דמי הכל, שנאמר ולא יימס את לבב אחיו גלבבו. והרי מפורש בקבלה, ארור עושה מלך את השם רמייה, וארור מונע חרבו מדם, וכל העין נלחם בכל ליבו בכל פח ולא פחד, ותהיה כוונתו לקדש את השם בלבד. מובטח לו שלא ימצא נזק ולא תגיע הוא רעה, ויבנה לו בית נכון בישראל, ויזכה לו לבניו עד עולם, ויזכה לכל עולם הבא, שנאמר כי עשו יעשה השם לאדוני בית נאמן, כי מלחמות השם אדוני נלחם, ורעה לו תימצא בך, והייתה נפש אדוני צורה בצרור החיים את השם אלוקיך. נשים להדביק את זה במדי צהל. אגב, ירא ורך לבב שהולך הביתה, זה רק במלחמת רשות, במלחמת מצווה, כולם יוצאים. גם מי שבנה בית, גם מי שנטע כרם, גם חתן מחדרו וכלה מחופתה, מתחת החופה. או, עוד אישה. פתק. סליחה, אשתי היקרה. אני הולך לצבא. אשרני שהולך לצבא. באמצע החופה הולך לצבא. מלחמה. אפשר לומר. אויב. שבויה, שבויה. מלחמת מצווה, גם ירא ורך לבב הולך. אבל ירא ורך לבב, ירא ורך לבב, ירא ורך לבב. שהאומה והארץ במסכנה, בסכנה, גם חלש יאמר גיבור אני. אבל ירטיב את המכנסיים, ישים חיתול למבוגרים, שאלות כאלה. זה הבעיה שלנו, ישים חיתול. ואיך אנחנו שוכבים מערבים? הייתי שוכב מערב 11 שעות, ולא הולך לשירותים. לא שותה מים מחמש. אמרו לי, יצאת בזול. עכשיו מערב שלושה ימים. אז מה עם השירותים? לוקח כדור, אין שירותים. אמר. זאת הבעיה. פחדו. זה בעצם כתוב גם במדבר י"ג מלמד ג'. אחינו המסו את לבבינו. י"ג למד ג'. ונהי בעינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם. צריך להיות הפוך. היינו בעיניהם כחגבים,
כן היינו בעינינו. לא. היינו בעינינו ככה גבים, הם ראו, אלה חושבים שהם חגבים, חגבים. זה הגורם העיקרי. נצטרך עם גורם אחר, קושיה. אם יצאנו מצרים פחדנים, איך פתאום כבשנו את הארץ? 40 שנה, קורס גבורה, אומר רמב"ם מאור נבוכים. המדבר, 40 שנה, למען ילמדו גבורה. איך לומדים גבורה במדבר? המדבר הגדול והנורא, צמאון, אין מים, נחש והקרב, ויענך וירעיבך. אדם לומד גבורה. ביקשתי כמה פעמים שבישיבה הזאת לא יהיו מים לשתות, שיהיו רעבים, יהיו נחשים וקרבים, שילמדו גבורה. הם לא שומעים לי במשרד. אז מיניתי שניים אחרים, אולי להם ישמעו, תתכוננו נפשית, תשמרו קצת מים בשמי. המדבר הגדול הנורא. ואיך גלות 2000 שנה נצאנו גיבורים. זה בזכות הרשעים הבריטים שהתגייסנו בצבא שלהם והיינו חיילים בצבא הבריטי במלחמת העולם הראשונה ובמלחמת העולם השנייה. וגם האמריקאים, היינו חיילים בצבא האמריקאי. במלחמת העולם השנייה היו מיליון יהודים חיילים בעולם, ובמיוחד בצבא הרוסי. זה צבא קשה, צבא רוסי. זה קשה בשלג ובקור. נורא להיות חייל בצבא הרוסי. מצור על סטלינגרד. לא היה מה לאכול. גמרו כל האוכל. לקחו נייר, יקמו, הרטיבו, שמו בחוץ, נעשה צ'יפס, אכלו. עכבר. דליקטס, עכבר. מישהו מת, אוכלים אותו. משאיות היו מביאות אוכל על הנהר הכפול. הגרמנים מפגיזים, מפגיזים, נהר הכפול נסגר. אבל לא יודעים איפה יש חור, איפה אין חור. הנהג היה עומד על המדרגה בחוץ, הוא נוהג ככה, קופץ. מתוך 3 מיליון, מתו 1,800,000 מרעב. נשארו 1,200,000, מתו אחר כך. נספיחים ממחלות. פעם סיפרתי את זה בשיעור, אומר אחד, אני הייתי בסטלינגרד. אבל ברוך השם החי, אני יהודי, זה משהו אחר. צבא קשה מאוד. והרוסים הכריחו אותנו ללכת לצבא. הכריחו ילדים קטנים בגיל 10 עד גיל 35 ללכת לצבא 25 שנה. ניקולאי רשע, ניקולאי שני, הרשע. גם ניקולאי ראשון, הרשע, כולם ראשי. הגענו לארץ, גיבורים, הפלמ"ח, זה מרוסיה. היחידות המובחרות, זה מרוסיה. אם הרוסים היו יודעים שהם עשו לנו את החיילים האמיצים ובזכותם ניצחנו, היו מתאבדים. אחר כך הגיעו חיילים קשוחים כאבן ממחנות השמדה. לעומת מחנות השמדה, וזה הכל כסף קטן. כדי לשרוד מחנה השמדה צריך להיות תקיף מאוד, חזק. חלשים התאבדו. באו מחנות השמדה, חיילים קשוחים וזה. אחר כך
הגיעו יהודים רכים. צה"ל, עוד כישלון, עוד כישלון, עוד כישלון, עוד כישלון. אמר משה דיין, אסף כל הגנרלים, מעכשיו. זה כתוב בספר אחד מהספרים של היסטוריון היסטורי, היסטוריון צבאי מאיר פעיל. אמר משה דיין, כל פעולה צבאית שיוצאים, לא חוזרים יותר מ-50% בחיים. התווכחו, מה? אמר, שמעתי את כולכם, ולאור השגותיכם, אני מחליט. כל פעולה צבאית לא יחזרו יותר מ-50 בחיים. וכן היה. וצהל עלה, והתחזק. אי אפשר להיות ירא ורך לבב. רמב"ם מפורש, ישים נפשו בכפו. פחדו. יש אנשים, חרדים, אסור לגור ביהודה ושומרון. מסוכן! ביהודה ושומרון, מסוכן. זה לא מסוכן, וזה שטויות. ונשפכתם מאוד לנפשותיכם על גב הזה. זה לא מסוכן. וזה אתם לומדים פה, וזה ערבים, כן. ערבים, כן, ערבים. מסוכן. פחדה. אבל ברוך השם, הדורות החדשים שנולדים פה הם לא פחדנים. הנחל החרדי, איי, איזה גיבורים ותקיפים, פי שלוש מכולם. כי במשך שנים אמרו לו, לא, אל תזוז, שב ישר, אתה, שים יד פה, זה. באים לשם, כל האנרגיה הזאת מתפרצת, הופכים את הערבים, ומקיימים עליהם מצוות תוכן, לש, הופך, על פי כל השיטות, ועוד כמה דברים. איזה תקיפים הם, משהו. התאפקו, 50 שנה, עכשיו זה מתפרץ. לא לדאוג. עכשיו העם היושב בציון הוא מאוד מאוד אמיץ. והערבים יודעים את זה. הערבים מפחדים. פחד מוות. זה מוסר. מוסר ארץ ישראלי. כן. הרמב"ן אומר ארץ ישראלי. האדמו"רים מוסר. אנחנו לא אוהבים לריב. מוסר ארץ ישראלי. גבורה. ועוז, ולא פחד. ברוך השם, מה השעה? מאוחר. עד כאן הזמן הזה. הימים ההם הזמן הזה. אשרי מי שחולק על הזמן, על בין הזמנים. אמרנו, יסוד אורייתא לפחות. צריך ללמוד גם בין הזמנים. מי שנשאר פה בין הזמנים, פעם היו שני הומוריסטים ביידיש, ציגן ושום אחר. אחד אומר לשני ביידיש, אם אני הייתי יודע, אנגליש, כך אומרים אנגלית ביידיש, אנגליש. הייתי הולך לנשיא ארצות הברית, מה אומר לו? כן, מה היית אומר לו? הייתי אומר לו מה שצריך לומר. כן, מה היית אומר לו? הייתי אומר לו כל האמת. מה היית אומר לו? הייתי אומר לו, הוא אומר, בשביל זה אתה צריך לדעת אנגלית. אז מי שנמצא פה בין הזמנים ולומד, מבינים אנגלית? טוב, לא יש לנו שאלות, עכשיו מאוחר, בזמן הבא.